שלום וברכה, צופות וצופי הידברות יקרים. אנחנו שוב בכוחו של דמיון מודרך, על פי המקורות ביהדות, על פי חז"ל. דמיון מודרך על פי חז"ל זה היכולת להיכנס עכשיו למציאות העתידית, או למציאות שעברה, אבל בעיקר זה בא לידי ביטוי במציאות העתידית. היכולת לראות את התמונה העתידית, המלאה, המקיפה. אבי מתחיל, הוא לא עושה אתנחתה בין המשפטים, הוא לא עושה רווח, הוא מדבר בשטף, וכך הוא אמר. אמא שלי התחתנה, היא ילדה את אחותי הגדולה, ומעט אחרי הלידה התגלתה אצלה מחלה קשה, מחלת הסרטן. 9 שנים היא התמודדה עם המחלה, up and down. עליו ירד, עליו ירד, מדי פעם היו הפסקות בטיפולים, זה פרץ מחדש. אחרי 9 שנים זה היה נראה כאילו יש רגרסיה, יש נסיגה. הרופאים התירו לה להיכנס שוב להיריון, כמה שנים מאוחר יותר ילדה אותי. סמוך ללידה היא מחלתה שוב. בגיל 3 הייתי יתום. בגיל 9 אבא נפטר מהמחלה. אחותי הגדולה התחתנה זמן קצר מאוד לפני שאבא נפטר. אז היא לקחה אותי אליה. עדיין היא הייתה בלי ילדים, זוג צעיר ממש. היינו אח ואחות לבדים בעולם. יש לנו סבתא אחת, האימא של אימא. אימא של אימא היא אישה ניצולת שואה. איבדה בשואה את כל משפחתה. אחרי השואה הקימה משפחה מחדש, נישאה ונולדו לה 2 בנות. בת אחת זו אימא. ובת אחרת שלא זכתה לילדים. הסבתא גרה בירושלים, במעון הורים, לבד שם. כשאבא נפטר, גם הוא, עברתי לגור אצל אחותי. כשהייתי בן 14, אחותי גם היא נפטרה מהמחלה הארורה הזו. נשארתי כמעט לבד בעולם, עם סבתא ודודה. אז הדודה לקחה אותי אליה. והנה, בגיל 17, הדודה נפגעת מתאונת דרכים, וכעבור זמן קצר נפטרה מן העולם. ואני נשארתי לבד בעולם, עם סבתא מאוד מבוגרת בבית אבות. אנשים טובים ריחמו עליי, העבירו אותי ממוסד למוסד, ממקום למקום. בגיל 21 התחתנתי. בגיל 22 הייתי אבא לילדה. בגיל 22 וחצי, הייתי גרוש, וגרושתי לא מאפשרת לי לפגוש את הבת היחידה שיש לי בעולם. עכשיו אני בן 23. אין לי אבא, אין לי אמא, אין לי אחות, אין לי דודה. יש לי בת שאני לא יכול לראות אותה. אין לי אף אחד בעולם. סורי בארון, יש לך משהו להגיד לי? כך הוא שואל אותי. הבטתי בפני אבי. נעתקו המילים מפי, איוב של דורנו, איוב, איש צעיר בן 23. הוא עוד מוסיף ואומר, אין לי בית, אין לי עבודה, אין לי כלום. יהודי טוב נתן לי חדר לשימושי, הוא יכול כל יום להגיד לי לפנות אותו. חדר, חצי מרתף, 12 מטרים רבועים, שם אני חי. בימות השבוע אני קונה לי איזה לבן או שמנת עם לחם. עם זיתים, מזה אני חי. בשבתות אני בדרך כלל אוכל אצלו, לפעמים אני אוכל אצל אחרים, מזמינים אותי להתארח אצלם בשבת. סו, יש לך משהו להגיד לי, רב ארון? נדהמתי ופרצתי בבכי. מה אפשר לומר לאיש שהגורל שלו כל כך המר איתו? קשה, קשה מנסו. בכיתי איתו כמה רגעים. לאחר כמה רגעים, השארתי מבט לאבי ואמרתי לו, אבי, תדע לך. בורא עולם הוא כמו כל מלך עלי אדמות. לכל מלך ישנם חיילים שונים ומשונים, חילות שונים. יש חיל אוויר, ויש שריון, ויש קומנדו, ויש סיירות, ויש חרמש, ויש חימוש, ויש טבחים, ויש נהגים, צבא. גם למלך מלכי העולמים יש לו צבא. יש לו חילות שונים ומשונים. כשמלך צריך לעשות איזשהו מבצע,
הוא תמיד יבחר את, את החיילים הטובים ביותר, כדי שיש סיכוי שיצליחו לעמוד באותו מבצע, לבצע את אותו מבצע. כשיש לעשות איזושהי פשיטה באנטבה, להחזיר את החטופים משם, לא ישלחו את נהגי הבוסים, לא את חיילי השלישות הראשית, ולא את חיילי הקריה, עם כל הכבוד להם. הם כולם עושים עבודה חשובה, אבל לא אותם ישלחו. יהיה מאבק גדול בין יחידות הקומנדו, בין הסיירות, בין המרינסים, בין החיילים הכי טובים שישנם. המחתים שלהם ילחמו אחד בשני עד זוב דם. ולמה הם ילחמו? כי מי שבוחרים אותו, סימן שהוא הראוי ביותר, שהוא המוכשר ביותר, שיש לו את הסיכוי הכי טוב להצליח במשימה. ככל שבוחרים בך לתפקיד יותר רציני ויותר אחראי, סימן שאתה שווה יותר. אבי, תדע לך, גם מלך מלכי המלכים, הוא בוחר את החיילים שלו. ישנם אנשים שמקבלים תפקידים הרבה יותר פשוטים בעולם הזה. אנחנו לא מבינים מה התפקידים שכל אחד מאיתנו מקבל. אין לנו מושג. אבל אנחנו חונכנו, גדלנו, שמלך מלכי המלכים נותן למישהו תפקיד, יש לו את הכוח לעמוד בזה. דוד המלך אומר בתהילים, הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר. בורא עולם נותן שלג לפי כמות הצמר שקיבלת. קרה הוא מביא לעולם לפי כמות האפר שיש לך לפזר על הקרח כדי להפשיר אותו. אם בורא עולם מציב לפתחך, אבי, כאלו אתגרים, כאלו אתגרים קשים, יש בך גם את הכוחות להתמודד. אבי, תדע לך, נשמה גדולה ואדירה שוכנת בקרבך. אם אתה לא תישבר, אם אתה תתמודד בגאון, אם אתה תזכור תמיד לעשות את מה שטוב ומועיל באותו רגע, אל תישבר, אל תבכה על מה שאיבדת, אל תבכה על מה שהיה לך ואין לך, אל תשקע במסכנות הזו, אבי. תחשוב כל הזמן מה אתה כן יכול לעשות באופן מועיל. אבי, תדע לך, בורא עולם מעביר אותך טירונות, טירונות למתקדמים, טירונות של הקומנדו הימי של המרינס. אבי, תזכור את יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, התורה הקדושה מספרת לנו, בין תפנוקים של אביו. אביו תופר לו קטונת פסים, מפנק אותו במיוחד מבין 12 הילדים שלו. בין 17 אבא שולח אותו, לך תראה את שלום אחיך. והם תופסים אותו, מכניסים אותו לבור עם נחשים ועקרבים. הוא נמכר למצרים, הוא שוהה שם בכלא, מעלילים עליו עלילות, אבל הוא לא מאבד את התקווה. הוא עדיין כל הזמן חולם על היום שבו הוא יתחבר מחדש עם אביו. הוא יתמזג איתו. הוא זוכר את אביו הקדוש. בסוף, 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 הוא זוכה למלוכה. כשאדם ממלא את ייעודו בחיים, הוא לא שוכח מה תפקידו, הוא לא שוכח מה בורא עולם. אבי, תדע לך. אינני יודע מאיכן אתה שואב את הכוחות. אבי, מאיפה היה לך כוח לבוא ביום חמישי בערב לשמוע הרצאה שלי? מאיפה יש לך כוח להתלבש, לצאת מהמיטה? ללכת לשמוע דרשה של רב? מאיפה הכוחות האלה? אין לך כבר אמא ששופכת עליך מים ואומרת לך, אבי, קום, צא. מאיפה יש לך כוח להתלבש כמו בן אדם? ללכת לבית הכנסת? להיראות כמו יהודי, כמו שאתה נראה, ברוך השם? אבי, מאיפה הכוחות האלה? אבי, יש בך את זה. יש לך את הכוחות האלה. אבי, אל תחת, אל תירתע ואל תישבר. תזכור, הנותן שלג הצמר. נבראת עם כוחות אדירים. הכוחות האלה יכולים לבוא לידי מימוש ברגע האתגר. אז הם יכולים לצאת מן הכוח אל הפועל. יש לך את הכוחות האלה, אבי. ישבתי ושוחחתי עם אבי עד 4:30 לפנות בוקר. בכינו יחד. הוא סיפר לי כל מיני סיפורים. ב4:30 לפנות בוקר אמרתי לו, אבי, יגיע יום, ובו אתה תוכל לחזק כל נער ונערה בישראל ובעולם, כל איש וכל אישה. אתה תוכל לדבר אל כל אדם שלא היה לו בית, שאכל נהמה דקיסופה, לחם חסד, שהיה זקוק לאחרים כדי להתקלקל, כדי להתקיים. אתה תוכל לדבר עם כל אדם שלא זכה לילדים, עם כל אדם שזכה לילדים, אבל לא זכה לנחת מהילדים, עם כל יתום ועם כל יתומה, עם כל בודד וכל שבור לב. בורא עולם מכין אותך. הקדוש ברוך הוא שותל אותם בכל דור ודור.
אבי, יגיע יום, החיים ישתנו. יהיה לך משפחה, יהיה לך כוח, אתה תכתוב ספר. הספר שלך יהיה הבסט סלר בעולם כולו. אבי, דע לך, יש לך אבא ויש לך אמא. יש לך אחות ויש לך דוד. ויש לך אבי יתומים ודיין אלמנות. כולם נמצאים היום במרומים, ומשם הם יכולים לדאוג לך יותר. אל תגיד שאין לך אמא ויש לך אבא, יש לך. רק הם במרומים, הם לא פה לידך. משם הם יכולים לפעול בשבילך הרבה יותר ישועות. אבי, תדבק בבורא עולם. תאמין בו, תבטח בו, ובעזרת השם, לפום צערה אגרה. על כל שעה של צער יהיה לך שנה של נחת. אבי, תמשיך בדרך הזו, תאמין בטוב, תשתדל לעשות טוב לך ולסביבה, להתחזק, החיים עוד יאירו לך פנים. לפום צערה אגרה. נפרדנו ב4:30 לפנות בוקר. בשעה 9 הגעתי לבית הכנסת, ואני נדהם לראות שאבי כבר יושב שם. עוד לא היו הרבה אנשים, שעת התחלת התפילה הייתה אמורה להיות 9:15. ניגשתי לאבי, אמרתי לו, אבי, שבת שלום. לא ישנת בלילה? הוא אומר לי, לא ישנתי בלילה. אבי, למה לא ישנת מעט? הוא אומר לי, מרוב שמחה. מרוב שמחה, אמרתי לו, אבי, לשמחה זו מה עושה? אבי קם נעמד מולי ואמר לי, הרב מרגלית, הרבה שנים לא חשבתי שיש לי אבא ויש לי אמא. עכשיו אני זוכר שיש לי אבא ויש לי אמא. יש לי אחות ויש לי דודה. ויש לי אבי יתומים ודיין אלמנות. ויש לי מישהו שבכה בשבילי, שהסיפור שלי מאוד כאב לו והוא בכה בשבילי. מרוב התרגשות לא יכולתי לישון. נפרדנו. פנינו איש לפינתו. התפללנו. בתום תפילת השחרית, עוד לפני שהוציאו את ספר התורה, ניגש אליי אבי, ביקש ממני לצאת איתו רגע אחד החוץ על המסדרון, ואבי אומר לי, הרב מרגלית, הבוקר הבנתי משהו בתפילה שמעולם לא הבנתי. אני הבטתי בו בתימהון, ואמרת לו, אבי, אתה עוד מסוגל גם לכוון את פירוש המילים? אתה עוד מסוגל גם להתמקד במה שאתה מתפלל? הוא אומר לי, הרב מרגלית, בוא תראה מה אנחנו מתפללים יום-יום, בכל העדות, בכל הנוסחים, בשבתות ובחול. בוא תראה, הבוקר הבנתי משהו באופן נפלא. אבי פותח לי סידור ומקריא לי מתוך דברי התפילה שאנחנו אומרים בכל בוקר, בימות החול כבימות השבת ובחגים, בכל בוקר, בכל העדות. וכך כתוב, ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה השם אלוקי ישראל, אבינו מעולם ועד עולם. לך השם הגדולה והגבורה, והתפארת והנצח וההוד, כי חול בשמיים ובארץ. דוד המלך מונה את השבחים של בורא עולם, והוא עולה מדבר לדבר. כל פעם עולה מדרגה, שבח יותר גדול. כי חול בשמיים ובארץ, לך השם הממלכה, והמתנשא לכל הראש. והאושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל. ובידך כוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל. ואתה, השם אלוקינו, מודים אנחנו לך, לך ומהללים לשם תפארתך. השבח הגדול ביותר, שדוד המלך מונה בקדוש ברוך הוא, הוא השבח שבידך לגדל ולחזק לכל. זה יותר מכל דבר אחר. זה יותר מכוח, מגבורה, מתפארת, מנצח, מהוד, מממלכה, הכל. הדבר הנעלה ביותר שדוד המלך מוצא בבורא עולם, שבידו לגדל ולחזק לכל. אומר לי, אבי, הרב מרגלית, בידך לגדל ולחזק לכל. נתת לי כוחות, הצלחת לחזק אותי, מה שאף אחד לא הצליח מגיל 3 כבר. בידך לגדל ולחזק לכל. התרגשתי מאוד. עמדתי מול אבי. הנחתי יד על כתפו, ואמרתי לו, אבי, תדע לך, הטירונות שבורא עולם עושה לך,
מה שבורא עולם מעביר אותך בעולם הזה. אנחנו באמת, אין לנו מושג בחשבונות של שמיים. אבל אני אומר לך, בעיניים הפשוטות שלי, כפי שנראה לי, אתה נבחרת להיות הכהן הגדול של הדור הבא. בורא עולם צריך מישהו שיהיה מסוגל לחזק את הילדים שלו. אנחנו נמצאים בדור מאוד חלש. בני ישראל בארץ, בישראל ובעולם כולו, עוברים קשיים לא פשוטים. בורא עולם מכין מישהו שיהיה מסוגל לחזק אותם. אבי, אתה בעזרת השם, יום אחד הוא תוציא ספר. הספר שלך באמת יהיה מסוגל לחזק לכל, לכל אחד. כל אחד ישאב כוחות ממה שאתה עובר. חזרנו לבית הכנסת, המשכנו בתפילה, עזבתי את אותו מקום. כעבור כשנה, אבי מתקשר אליי, מספר לי שהציעו לו שידוך מארץ ישראל. הוא מבקש ממני לעזור לו לגלות אינפורמציה. מהשידוך הוא לא יצא כלום, אבל כעבור חצי שנה נוספת, אבי התארס. אבי מקים משפחה חדשה, ובעזרת השם בקרוב, אני אסע לחתונה של אבי. כוחו של דמיון מודרך.